ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו בעזרת השם נעשה שיעור תורה מעניין, דווקא בנושא אקטואלי מאוד, שבעזרת השם אנחנו נלמד את הנושא הזה מן המקורות, מן הכתובים, מן העניינים. זה בעקבות מאמר של איזה אחד שמתיימר להיקרא רב. הוא קורא לעצמו רב, אפילו שיש לו אולי איזה הסמכה מאיזשהו רב כלשהו. אנחנו נבוא ונבדוק בדיוק האם הוא באמת רב, מה הגדר של רב וכל הדברים הללו, ובעזרת השם בואו נעשה כמה רגעים שיתופים בעזרת השם לשיעור הזה, ובעזרת השם אנחנו נתחיל בשיעור. בואו נעשה כמה רגעים של שיתופים. ברוך הבא לימי מורתי היקרה, הרבנית החשובה, שכל שיעור בא וצופה. היום זה הולך להיות שיעור בעזרת השם על אמיתות התורה. אמיתות התורה בנושאים האינטימיים ביותר שיש לעם ישראל. בלי כחל, בלי סרק. נבוא להוכיח לכם בעצם ש... כל אותם האנשים שרוצים שתקרא להם רב, למה לא? רב זה נחמד, תקרא לו רב. אבל הם בעצמם הולכים נגד התורה, הם בעצמם כל המגמה שלהם, כל החיים שלהם נגד התורה, נגד היהדות, מנסים כל הזמן לבוא ולמצוא עוד פרצה ועוד פרצה ביהדות, מה אפשר לבוא ולקצץ בנטיות בתורה הקדושה. ולכן אנחנו היום בעזרת השם נבוא ונדבר על הנושא הזה. השיעור הזה הוא בעקבות כתבה ואפילו שיעור שעשה דוקטור בני לאו. הוא קורא לעצמו הרב דוקטור בני לאו. הוא פרסם את זה גם בעמוד הפייסבוק שלו, עשה על זה הרצאה. ואני כדרכי בקודש, אני לא יוצא נגד מישהו לפני שאני מברר שזה הכל אמת. שלחו לי את החומר עליו, שלחו לי דברים, אמרתי, רגע, בוא נבדוק את המקורות. אי אפשר לבוא ולהגיד סתם דברים. בוא נבדוק. הלכתי, בדקתי, ראיתי את השיעור שהוא מסר בנושא, קראתי את הדברים. ובכן, ברוך השם שיש עוד כמה רבני אמת שיצאו נגדו, אם זה הרב שמואל אליהו, ואפילו כמה כתבים מהציונות הדתית, שבאו וכתבו נגדו. ברוך השם, כיוון שהדברים הללו מראים שגם בציונות הדתית לא פסו אנשי אמונה, אנשי אמנה, אלו שבאמת מחפשים את התורה. יש בן אדם שיבוא ויגיד לך, תקשיב, אני, קשה לי התורה, אני מקבל, קשה לי שמירת מצוות, אתה יודע מה, אני, יש לי נטיות, כל אחד יש לו נטיות, אחד יש לו נטייה לחתולה, אחד יש לו נטייה לכלב, אחד יש לו נטייה לזכר, ואחד יש לו נטייה לנקבה, כל, בסדר, אין בעיה. קשה לי, אני לא יודע איך להתמודד עם זה, אני אנסה לעשות את הכלים, אבל פה משהו אחר. זה זוועה חדשה שלצערנו אנחנו צריכים לבוא ולהתמודד עם הגועל נפש הזה, עם הדבר הזה שאדם מגיע בשם התורה, הוא מציג את עצמו כרב, הוא מראה לכולם, הנה הוא גם ממשפחה של רבנים, משפחת לאו היא משפחה של רבנים. וכשאנחנו באים עם הצורה הזאת אל ה... כביכול, העולם ההומוסקסואלי הדתי, ככה הוא קורא לו. הוא לא מבין שיש בזה קונפליקט, כמו שתגיד, דתי מחלל שבת. וכשהוא בא לזה בצורה כזאת, במילים יפות, במכבסת מילים יפות, בצורה כזאת שהיא לצערנו, הרבה אנשים קונים את זה, הרבה אנשים לוקחים את זה, והרבה אנשים אומרים, הנה, התירו פרושים את הדבר, אפילו שהוא לא שייך בכלל לפרושים, אפילו שהוא לצערנו רחוק, כרחוק מזרח, ממערב, מדרך התורה הצרופה, ואנחנו בעזרת השם היום נעשה סקירה קצרה, וכל החומר הזה זה לא חומר שאני המצאתי, זה חומר שנמצא גם בוויקיפדיה, אתם יכולים לבוא לקחת את החומר עליו מוויקיפדיה, אתם יכולים לבוא לקחת עליו את ה... כל המאמרים, כל הדברים, הכל נמצא באינטרנט, כל הדברים הללו, את הדברים התורניים שאנחנו נבוא ונגיד, בעזרת השם, כמובן, מהמקורות, מכל הדברים הללו, זה מצטרף לעוד כמה שיעורים שעשינו בנושא,
על נגד רבנים של ערב רב, רבני שקר ועוד ועוד. ובכן, אחת הטענות שלו, בעצם הטענה העיקרית שלו היא לא טוב להיות האדם לבדו. זאת אומרת, יש פה בן אדם שהוא נמצא בבעיה. מה הבעיה שלו? יש לו נטייה שהיא בעצם נטייה בעייתית מאוד. נטייה שהיא לא יכולה לבוא ולפתור לו שום בעיה בחיים. כי בעצם אם הוא רוצה, בוא נקרא לזה, להקים משפחה, הוא לא יכול לבוא ולהקים משפחה. אז מה הוא עושה? מה הוא עושה? הוא חושב איך אני יכול לבוא ולעשות, וכמובן זה מסוג האנשים שכן מחוברים לתורה. ככה לטענתו לפחות. כן יש להם קשר לתורה, כן יש להם קשר ליהדות, כן יש להם איזה קשר למשהו. אז הם אומרים, יש פה בעיה, יש פה קונפליקט. מצד אחד, התורה אוסרת לי, מצד שני, אני נולדתי כזה. אז הוא בא ורצה לומר, תקשיב, הבן אדם הזה הוא אנוס. הבן אדם הזה, זאת אומרת, אם הוא אנוס, נגמר המצב שלו, אין מה לעשות איתו. אין מה לעשות איתו. אז בוא נתיר לו מה שאפשר להתיר לו. זאת אומרת, היתר מבחינה הלכתית, כביכול, של רב. של רב. ולכן אין בעיה שיחיו ביחד ושכל מיני גועל נפש, שהם לא באמת בגועל נפש המקורי, אבל הוא ממש קרוב מאוד לגועל נפש המקורי, ועוד ועוד ועוד. וזה מגיע רב וכותב את כל הדברים הללו. אני רוצה לקרוא לכם מאתר שנקרא סרוגים. כתב בשם בועז גרינווד. הוא כתב את זה אתמול, כ"ד בתשרי תשפ"א. הוא כותב, מכבסת המילים לא תעזור. תגובה לרב בני לאו. הבעיה הגדולה בדבריו של הרב בני לאו לא מתחילה מההנחיות המעשיות שלו, אלא מהנחת המוצא שלו, כי התורה כפי שהיא ניתנה לנו על ידי השם, היא לא מקור החיים שלנו, אלא רק אמורה לספק פתרונות או השלמות לחיים האנושיים. וככה הוא מסכם את הדרך שלו. ובסוף הכתבה שם הוא כותב, בתחילת דבריו אמר הרב לאו כי המסמך שכתב הוא מפגש בין עולם האידאה לבין עולם המציאות. זאת אומרת, יש לך אידיאלים, יש לך מציאות, לפעמים האידיאלים מתנגשים עם המציאות. נראה שבחירה בין שאיפה לחיי קדושה לבין קנייה לחיי חומר, הרב בני לאו כבר החליט באיזה צד הוא בוחר. בוודאי, אדם שבא ואומר, בוא ננסה להתיר. שיגורו ביחד, שיחיו ביחד, שיביאו ילדים בצורה מעוותת. בלי ספק זה אדם שבחר את השאיפה לחיי חומר כאידיאל. אפילו אם הוא אומר את זה בבית מלא ספרים, אפילו אם הוא אומר את זה בתור איזה כאילו מישהו שבא לעזור, והטענה שלו הייתה שאלו, אתם לא נפגשתם איתם, אני 30 שנה נפגשתי, וזה לא נכון. אני עצמי נפגשתי עם כמה כאלה, ולצערנו מוריי ורבותיי צריך לדעת. כל זמן שהחברה תבוא ותכיר בדבר הזה כדבר בריא, כדבר ראוי, כדבר אידיאליסטי, כדבר שצריך לרומם, יהיה בלי סוף כאלה. למה? כיוון שכל פעם שבן אדם לא הולך לו בחיים באיזה צעד מסוים, הוא מנסה להתחתן או כל הדברים הללו ולא, אז הוא אומר, כנראה אני כזה. יש לו מקום מפלט. היום הערב, שכה לי אחת שיש לה את הנטייה הזאת ואת הבעיה הזאת, אמרתי לה, והיא עוד לא מגלה על זה, לא מגלה את זה, לא מדברת, והיא בסבל וכו', אמרתי לה, תקשיבי. כל זמן שאת חושבת שיש אפשרות באיזשהו שלב לבוא ולצאת ולפרוח לעולם, לבוא ולצאת ולהגיד לכולם אני כזאת ויקבלו אותך ובזרועות או לא בזרועות פתוחות, לא משנה מה, מבינה שיש מושג של אפשרות כזאת שבחיים האלה את תהיי יותר מאושרת, אז זה בסוף, כל זמן שאת לא תעשי את זה, את תהיי מעונה. למה? כיוון שהאדם שנמצא בסיטואציה מסוימת, בסיטואציה הזאת, היא, בדמיון שלו, היא לא הסיטואציה הכי נורמטיבית שהוא היה רוצה לעצמו. היא לא הסיטואציה הכי ראויה שהוא היה רוצה לעצמו. אז כל הזמן הוא ידמיין ויחיה במין פחד, שאול, במין חשש. רגע. מה עם הדמיון שלי? מה עם הפנטזיה שלי? מה עם המחשבה שלי? ולכן בשעה שבן אדם בא ומציג את העובדה הזאת, כי כן, צריך לבוא לקבל את זה, צריך לבוא ולעודד אותם, צריך לחבר אותם לקהילה, הוא בעצם מכשיר את השרץ, אפילו לא בקופנון טעמים. באיזה שקר ואיזה המצאה אחת שלא טוב להיות האדם לבדו ולא לבייש, עוברי עבירה וכל מיני בלבולי שכל שאין ביניהם לבין ההלכה והתורה כלום ולא שום דבר, ועל זה אנחנו באים ואומרים. אם אתה רוצה להיות רפורמי חדש, אתה רוצה להקים דת חדשה, פשוט את הכיפה הסרוגה שלך אתה יכול לבוא ולהשאיר, אתה יכול לשים במקום זה כובע של ליצן, אתה יכול לשים גם אף של מוקיון, לא משנה מה. אבל אל תבוא תדבר בשם התורה. הוא אומר, אנחנו הרבנים, יש לנו פתרון, בוא נלך לקראת... מי אתה?
אתה מנסה להציג את התורה, התורה באה וקוראת לזה תועבה, התורה קוראת לזה מות יומתו, מות יומתו, מוות בסקילה, התורה, ואתה אומר לא, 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 הם אנוסים, צריך לקבל אותם. אתה שומע מה אתה אומר? אתה שומע מה אתה אומר? זאת אומרת, אתה כופר, בלי ספק, באחד מ-13 עיקרי אמונה שזאת התורה לא תהיה מוחלפת, אתה אומר, התורה כן תהיה מוחלפת. כי בדור שלנו יש אנשים שלא יכולים, ואנחנו חייבים לקבל אותם, נגד התורה. ואדם שכופר ב-13 עיקרי אמונה, השם מרחם הרמב״ם כותב עליו, דיברנו על זה בשיעור על הערב רב, אני רוצה להקריא לכם עוד מלשון הרמב״ם. הרמב״ם בפירוש המשניות במסכת סנהדרין, כותב, בדבר הזה, בעניין הזה. חז"ל לא אסרו את הייחוד עם הזכור ועם הבהמה. לפי שכך אמרו חכמים, לא נחשדו ישראל על הזכור ועל הבהמה. זה פירוש המשנות לרמב״ם, מסכת סנהדרין, פרק שביעי. לפי שהגוי הטהור הזה, הכוונה עם ישראל הטהור, לפי שהגוי הטהור הזה, אין יצרם תוקפם להרהר בשני הדברים האלו המכוערים. שמתם לב איך הרמב״ם מחבר את שתיהם? שמתם לב, הרמב״ם, קודש הקודשים, מה הוא עושה? הוא מחבר את שתיהם, את הזכור ואת הבהמה, ביחד, לפי שהגוי הטהור הזה, עם ישראל הטהור, אין יצרם תוקפם להרהר בשני הדברים האלו המכוערים, שהם חוץ מן המנהג הטבעי. כך כותב הרמב״ם לפני 800 שנה. הגוי הטהור הזה, עם ישראל הטהור, הוא לא נמשך אחרי הסטיות, אחרי הגועל, אחרי כל המחשבות הללו שבעצם מגיע אלינו מאומות העולם. אומות העולם יש להם את כל הטומאה האפשרית, כיוון שהם לא נתארו עוד מטומאת הנחש. ככה אומרת הגמרא במסכת יבמות, במסכת שבת ועוד, שעם ישראל שהיו בהר סיני פסקה זהומתן. אומות העולם לא פסקה זהומתן. לכן כל הפנטזיות, כל המחלות, כל הדמיונות, כל הסטיות, הכל קיימים אצל אומות העולם. והאם עם ישראל אומרים, בואו אנחנו נהיה ליברליים, אנחנו נהיה פתוחים. אנחנו נראה שאנחנו פתוחים, אנשי קדמה, אנשי בוהמה, בואו נראה כמה אנחנו מיוחדים. איך נראה? נכניס את כל תועבות אומות העולם אלינו. נכניס את כל הגועל נפש שיש באומות העולם אלינו, ונראה להם כמה אנחנו מוכשרים. וכשישראל יורדים, יורדים עד עפר. וכשישראל יורדים, לצערנו, הם עוברים את הגועל נפש ואת חולי הנפש הזה, הכואב ביותר, והופכים את זה למשהו מקודש. עד כדי כך שהיום אנשים לא מעיזים בתקשורת הכללית לדבר נגדם. אוי ואבוי, הם שולטים בתקשורת, הם שולטים ברשת, במרשתת. אני כמה פעמים שעשיתי שיעורים, כמה כללות, כמה חירופים, כמה גידופים. לא שזה מפריע, אדרבה, זה מעלה לי את השכר יותר, אבל כמה הם באים ומאיימים ומהלכים אימים, על מי? על אותם האנשים שרוצים לחיות נורמליים, רוצים לחיות כמו בני אדם, רוצים לחיות מינימום, מינימום, מינימום אנושי. מה ביקשתי? לחיות כמו בני אדם? מוריי ורבותיי, אני רוצה לבוא ולדבר איתכם על אותו רב דוקטור. ולמה הוא נקרא רב דוקטור? אני אגיד לכם מה אמר רבי אייזל חריף לפני בערך 150 שנה, 200 שנה. הוא אמר, 150 שנה, אמר רבי אייזל חריף, כשאתה רואה רב שלידו צמוד התואר דוקטור, איזה בן אדם צריך דוקטור צמוד? מה זה? רק בן אדם שהוא חולה. ואם אתה רואה שהדוקטור לא עוזב אותו, סימן שהוא חולה אנוש. אומר, אם אתה רואה רב שהוא גם דוקטור, ככל הנראה הרב חולה מאוד. הוא לא באמת רב, זה רב חולה מאוד. אני רוצה לבוא ולהקריא לכם כמה דברים שבעצם חז"ל באו ולימדו אותנו על הדברים המתועבים הללו, על הדברים הנוראים הללו, שאסור אפילו לבוא ולצמוך בדברים הללו. וכנגד זה מגיע אחד וקורא לעצמו רב, זה מה שאמרתי. אם אתה לא רב, אתה סתם איזה אחד שבעצם נגוע, אתה כזה, לא משנה מה, בסדר, תגיד מה לעשות. אבל אני אגלה לכם, לפני הדברים הללו, הוא בעצמו נגוע בדבר הזה, כי אח שלו הוא כזה. אח שלו הוא פרסם, אח שלו כזה, ולכן הוא, אין מה לעשות, בשעה שאח שלו כזה, מה הוא יעשה? אני רוצה לקרוא לכם כתבה באתר כיפה, שהתפרסמה ב-13 ביוני 2019, הרב בן אילאו, נקודותיים, כשסיפרו לי שאחי הומו, הרגשתי כאילו מישהו דחף לי בלוק לפרצוף. זה היה ב-2019, מ-2019 עד היום עבר איזה שנה של התאוששות, והשנה הזאת של התאוששות הוא בא וניסה לקבל ולעשות ולהכיל וכל הבלבולי מוח שלו, והנה הוא מצא פתרון. המשיח החדש, נגד התורה,
נגד החכמים ונגד כל דבר שאנחנו צריכים לבוא ולהילחם בדבר ובתואבה הזאת. כמה נפשות נרסו, כמה אנשים נרסו, כמה התקלקלו, כמה באו ולצערנו, בעידוד אותם אנשים כמוהו הפכו לכאלו, כי הם חשבו שזה הברירה שלהם. ובכן, בואו נגיד לכם כמה מדברי חז"ל, שתדעו למה התורה נגדו. גמרא מסכת חולין, דף מ"ד עמוד ב', אמרו חכמים, הרחק מן הכיעור ומן הדומה לו. שמעתם? יש לך משהו מכוער, משהו שהתורה מכנה אותו, משהו שאני לא רוצה אותו. במיוחד דבר כזה שהתורה מכנה אותו תועבה. הרחק מן הכיעור ומן הדומה לו. גמרא מסכת בבא קמא, דף צדיק ב' עמוד ב', רבי אליעזר אומר, לא לחינם הלך הזרזיל אצל העורב, אלא מפני שהוא מינו. שמעתם? אתה רואה אחד, הולך כל הזמן, הולך, הולך כל הזמן, הולך כל הזמן, הולך, הולך לאחרים. לאותם האלה הסוטים, לאותם החוטאים, הוא מאמין שלהם. במיוחד שיש לנו את החידוש שכבר אמרנו, עשינו שיעור שלם על זה. שאמר הרבי הקדוש, הרבי מירוז'ין, הרבי מירוז'ין, קודש הקודשים, אמר שלפני בועת הגאולה, יהיה הרבה רבנים של הערב רב. אמרו לו תלמידיו הרב, איך נדע מי הוא? אמר להם, זה אחד שהוא יוצא נגד הטובים, נגד הרבנים, נגד הצדיקים, ומנגד, מהלל ומשבח את הרשעים. אנחנו נקרא תכף מוויקיפדיה, זה לא אני כתבתי את ויקיפדיה. עם כל המקורות אפשר להיכנס לאתר שלו, לתואר שלו, לערך שלו בוויקיפדיה, ולקרוא את הכל משם. הוויקיפדיה זה משהו חילוני, זה לא משהו דתי. את כל הדברים נקרא לכם, תבינו במי אנחנו מדברים. היה ראוי לעשות נגדו את השיעור עוד מזמן, אבל זה הקש ששבר את גב הגמל. לפני שאנחנו קוראים את כל הדברים הללו, אני רוצה כן לבוא ולהגיד את הדבר הזה, מאיפה זה הגיע מאומות העולם. מאומות העולם שלצערנו היו שטופים בכל טומאה, בכל חולי, חולי נפש, חולי גשמי ורוחני, אז לפני שאנחנו נגיע לדבר הזה, לפני שאנחנו נבוא ונגיד את הדבר הזה, את הדבר של המקורות התורניים על הטומאה הזאת, מאיפה היא הגיעה, אני מקבל בברכה את מור אבי, הרב חיים כחלון, שסיים עכשיו שיעור שידור חי. ברוכים הבאים בשם השם. אז יש שו"ת שנקרא שו"ת הרבז. שו"ת הרבז, חיבר אותו אחד מגדולי החכמים שהיו כאן לפני כמה עשרות שנים, הרב בצלאל זאב שפרן. שם הוא מביא מה שחז"ל באו ואמרו על נבוכדנצר, שהוא היה עצמו המתועב הגדול. המתועב הגדול, הגמרא מסכת שבת, דף קי"ט עמוד ב', מספרת את התועבות שלו, שהוא היה נופל ונכשל בדבר הזה. נכשל בדבר הזה של משכב זכר. והוא היה עושה גורל על כל המלכים, כל יום מלך אחר. ביניהם הוא רצה לקחת את צדקיהו המלך, קודש הקודשים, הצדיק, והקדוש ברוך הוא עשה נס. וצדקיהו ניצל מזה, ואותו דבר שם הוא כותב בספר, שגם תלמי המלך, שהוא היה מלך מצרים, הוא היה באותו דבר, באותו עניין. זה המצרים, הבהמיות שלהם, הם היו משווים את עצמם כמו לארנבת. ארנבת יש לה גם זכר, גם נקבה, נטיות. אז אומרים, אנחנו ככה. והיו מתנהגים בצורה כזאת מגעילה, והיו מסתירים את זה מכלל העם. כבר אז היו מסתירים את זה מכלל העם. אבל היום פתאום מגיעים אנשים, נהיים יותר גרועים מנבוכדנצר. ולכן, כל אדם הוא שנמצא בגועל הזה, הוא צריך לדעת כמה זה חמור. יש הרבה אנשים שכבר מנסים להכשיר את השרץ, את הגועל הזה, בצורה כזאת שאומרים, הלו, מה שכתוב בתורה, הכוונה על קטנים. פדופיליה התורה אוסרת, אבל לא על גדולים. ובכן, אני אגיד לכם כמה אתם טועים, משקרים, מסלפים כדי להכשיר את השרץ שלכם. על פי התורה זה בדיוק הפוך. הרמב״ם כותב בפרק א' מלכות איסורי ביאה, הלכה י"ד. הבעל הזכר, אם היה הזכר בן 9 או פחות, שניהם פטורים. למה? כי זה גיל 9, הוא קטן.
זה לא נקרא לו ערווה על פי התורה שנאסרה. וראוי לבית דין להכות הגדול מכת מרדות, לפי ששכב עם זכר. ואף על פי שהוא פחות מבין 9. זאת אומרת, בשעה שיש לי פה גדול, אם הוא חוטא עם קטן, זה פחות חמור אם הוא חוטא גדול עם גדול. אפילו שלנו זה נראה בעינינו, וואו, מה זה, פדופיליה, צריך לחנוק אותו, צריך להרוג, אין בעיה. אבל על פי התורה, התורה שיסרה את משקף זכור, היא יסרה על שתי גדולים ביחד. לכן כל אותם האנשים, המדומיינים, החולים שמנסים לגייס את התורה, בסדר, תגיד אני חולה, תגיד אני סוטה, תגיד אני בהמה, תגיד מה שאתה, אין בעיה, אבל תבוא ואתה אומר בשם התורה, אתה בא ואתה כאילו קורא לעצמך רב, בשם התורה, בוא נקבל אותם, בוא נאהב אותם, בוא נכניס אותם לקהילה, בוא נחתן אותם. ותכף אני אביא לכם שהוא עצמו השתתף בחתונה כזאת, אותו רב שקורא לעצמו רב. ראוי לשלול ממנו כל תואר של רב וכל תואר סמכות של פסיקת הלכה. כיוון שכל אדם שהוא נקרא רב, זה אדם שהולך, הרי בשם מה אתה נקרא רב? בשם התורה. בשם ההלכה, בשם הספרים, אתה לא יכול לקרוא רב בשם משהו. יש שוטר, למה אתה נקרא שוטר? אם אתה בעצמך עובר על החוק. כי יש לך תעודת שוטר, אבל אתה גנב. אז המעשים שלך, אפילו אם יש לך תעודה, אתה גנב. המעשים שלך הם מעשים של גנב, אז אתה לא שוטר. אם המעשים שלך הם לא מעשים של רב, המעשים שלך הם מעשים של אדם שתומך בערווה הזאת, בפריצות הזאת, בגועל נפש הזה, אוי ואבוי, אוי ואבוי על רב כזה. זה בלי ספק, לא רב, אלא ערב רב. מה שכן אני צריך לומר, לגבי עקבות איזה סרט שהוא ראה, כך הוא טוען, הוא אומר, ראיתי איזה סרט, ובסרט הזה שראיתי, זה שינה לי את החיים. בסרט שהוא ראה, הסרט על זה שחתונה הפוכה נראה לי, זה השם של הסרט, ששם מראים כל מיני זוגות שבאו והתחתנו, והיה להם נטייה כזאת והתחתנו, אז הדבר הזה כבר קדום. יש לזה תשובה, תגרות משה ונעזר חלק ד' סימן קופשת ג' והוא אומר שאדם שיש לו נטייה לכזה דבר והוא נכשל וחוטא ונופל, הקידושים שלו קידושי טעות. זאת אומרת, לא נתפס בכלל קידושין, אומר אם אפשר לקבל גט, מה טוב, ואם לא, בלי גט. עד כדי כך הדבר הזה אומר, לא יכול להיות אישה, בוודאי, בוודאי, בוודאי לא תסכים לכזה דבר בחיים. יש שם עוד כמה תנאים, מי שרוצה לפסוק מזה הלכה, שיסתכל שם, שוט, תגרות משה ונעזר חלק ד' סימן קופשת ג' אבל תבינו כמה זה חמור על פי התורה וכמה זה חמור גם בעיני אנשים. אדם שיש לו את הדבר הזה, אדם שיש לו את העניין הזה, הוא צריך לדעת. יש לך מחלה, יש לך ניסיון, יש לך סטייה. אל תשוויץ בזה, אל תהיה גאה בזה, תנסה להילחם כמה שאתה יכול, מה שאתה לא יכול, תבכה לאלוקים. תבכה לאלוקים שיעביר ממך את התומעה הזאת, את המחלה הזאת, את הגועל הזה. ואל תנסה ללכת ולהפעיל לחץ על כל מיני רבנים למיניהם. כאילו הם רבנים. כך הוא אומר, התייעצתי מלא רבנים, עניינים, הוא לא רצה להגיד את השמות שלהם. כל זמן שהוא לא אומר, הם לא קיימים. זה הוא בעצמו שהתייעץ עם כל מיני אנשים סוטים וחולים בנושא הזה, והכשיר את השרץ בלי כופנון טעמים. כמובן, מוכרחים לציין שבוודאי, גם על הדבר הזה, למרות שהוא חמור, למרות שהוא חמור מאוד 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 מאוד, בלי ספק, גם הדבר הזה, בלי ספק, הוא ניתן לתיקון. אין כזה דבר שאין לו תיקון. אין דבר שאין לו תיקון. יש כתב על זה גם בשו"ת משנה הלכות חלק ט' סימן תפיוד, באדם שעבר עבירה חמורה מאוד במשקף זכר, איך יעשה תשובה על זה, שאי אפשר לעשות ולמחוק עבירה נוראה כזו, הוא עונה לו, אם נוודאי, כי העבירה גדולה ונוראה היא, אבל אין לך דבר שעומד בפני התשובה. זאת אומרת, לא משנה... לכל הסוטים, לכל החולים. ברגע שאתה מחליט לבוא ולהתקרב לקדוש ברוך הוא, ברגע שאתה בא ואתה מחליט, ריבונו שלום, אני עוזב את התומה הזאת, אני מכיר בערך של התורה, זאת אומרת, אם התורה אומרת שזה אסור, והתורה לא תהיה מוחלפת לעולם, זה אחד מ-13 עיקרי אמונה, אז אין מצב לקבל אותם. אין כזה דבר לקבל. כמו שתגיד, אתה יודע מה? בוא נקבל את כל המחללי שבת. קבל אותם, לא נגיד להם שאסור, לא נגיד להם כלום. למה? ככה, מה? קשה לו לשמור שבת. באמת קשה לו לשמור שבת. מאיפה אתה יודע שלך פחות קשה ממה שלא קשה לשמור שבת. יש אנשים שהוא ילד בן 14, כל המשפחה שלו נוסעת בשבת, והוא נשאר לבד במקום, והוא צריך לשמור כל יום, כל שבוע. שבת, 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 להתכונן. כמה קשה לו? אתה יודע למי יותר קשה? ולכן אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד, אתה יודע מה, התורה, היא ברמה מסוימת מדברת עליך, אבל עד אליך. אתה לא יכול לבוא ולהגיד שהתורה לא דיברה עליי. ובכן, כדי להכיר מי הוא האיש הזה, מי הוא אותו האיש, בני לאו, שקורא לעצמו רב,
הרב דוקטור בנימין צבי לאו, מתוך ויקיפדיה, נולד ביוט חשוון, התשכב, 20 באוקטובר 1961. כיהן כרב באיזה בית כנסת וכו'. נולד לאביו, נפתלי לאו, בשואה וכו'. בוא נלך. אני קורא לכם מתוך ויקיפדיה, אפשר לבוא ולבדוק את זה, הכל כתוב בויקיפדיה. פעילותו והשקפתו. בוא נקרא לכם קודם כל, למשל לגבי גיוס הצבא. בדרך כלל ההשקפה התורנית, אפילו של הרב נריה, ראש הרב של הציונות הדתית, זה היה ללכת ולעבוד, והדבר האידיאלי זה ללמוד תורה. אתה יכול לשלב גם את הצבא. הוא חולק על זה, הרב לאו תובע מהציבור הדתי, השתלבות אזרחית מלאה במדינת ישראל על כל מערכותיה, כתוצאה מההשקפה הזו תופס את ההסדר, כמסגרת שנועדה ליחידים המצטיינים בלימוד תורה. נו, בסדר, נגיד, הלאה. בתקופת ההתנגדות, ההתנתקות, הופיע בפני חיילי צה"ל, לשכנעם שלא לסרב פקודה, אתה צריך להיות, הלו, שמה, בדבר הזה, ולתמוך, ולעזור למדינה. כל האלה שפעלו והפגינו נגד התוכנית של ההתנתקות בדרכים בלתי חוקיות, הוא כינה אותם אוסף נערים ונערות מוסתים על ידי קומץ שחצנים, שאינם מהססים לפגוע ברקמת החיים של המדינה, מאיים להבעיר עלינו את הבית. אחר כך הוא חזר בעצמו. פברואר 2012, כשהרב אלישיב הושפז בבית החולים ונאבק על חייו, פרסם הרב לאו בדף הפייסבוק שלו קריאה להתפלל שהרב אלישיב ימצא שקט ומנוחה ויסתלק מכל ייסורי הגוף. המציא איזה גמרה שכאילו הגיע אליה, לא להתפלל על הרב אלישיב שיהיה בריא, להתפלל שהרב אלישיב ימות. אחר כך הוא אמר, לא התכוונתי, כן התכוונתי, כל מיני דבורים וכל מיני מחשבות, אבל הוא התפלל, אמר לפרסם שהרב אלישיב ימות, ניסה להמציא שהוא מצא איזה גמרה וכו' וכו'. האם על אבא שלו הוא גם היה מפרסם ככה? הלאה. הוא ביקר את אגודת אפרת בינואר 2013. אגודת אפרת, הצדיקים הקדושים האלו שמצילים תינוקות שלא ירצחו אותם, הוא כותב ככה, אומר עליהם, האגודה לוחמת נגד כל סוגי הפלות והופכת כל הפלה לרצח. במהלך המלחמה הזו נגרמים נזקים רבים לנשים, לזוגות, למשפחות, מקרים שבהם ההלכה הסבירה שלו, הוא ממציא את ההלכה כמובן, הייתה מתירה הפלה, אך העמדה הקתולית, הפך את אגודת אפרת לקתולים, של אגודת אפרת משפיעה על דעת הקהל הדתי ואינה מאפשרת כל דיון ענייני בנושא. וזה שקר וחזב. יש הרבה פוסקים שפעמים שגם הרב אפרתי, הרב של אגודת אפרת, דוקטור אלי שוסיים, לא רב, דוקטור אלי שוסיים, היה שולח, וגם כאלו של ארגון פועה, היו באים והולכים, שואלים את הרב עובדיה, ועוד פוסקים במקרים שההלכה מתירה, מקרים מאוד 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 קיצוניים. הלאה. אגודת אפרת, הכחישה וכו'. במאי 2013, כתב על רקע פרשת נשות הכותל, שהתעטפות בטלית והנחת תפילין ביד נשים, אינה איסור הלכתי ואף מוכרת מהמקורות. אך הוא לא תומך בהם. טוב, שמעתם? אז הוא גם תומך בנשות הכותל. תבינו באיזה צד הוא נמצא. הלאה. לגבי תפילה בהר הבית, הוא תומך, אבל לא הולך, נגד כל הרבנים הראשיים לישראל לדורותיהם. באוגוסט 2014 תקף לאו את ארגון להבה, זה ארגון שנלחם בהתבוללות, שהפגין נגד חתונת ערבי ויהודיה. באו, יש ערבי, התחתן עם יהודיה, לצערנו, אתם יודעים מה הסוף שלהם, מה הזוועה של ההתבוללות, כואב להם. לדבריו, כדי לראות לאן תוביל פעילות הפגנתית מעין זה, ניתן לראות את השכנות שלנו שמנהלות שלטון טרור דתי. ככה הוא קרא להם. הוא הוסיף כי להבה מחבל במדינת ישראל, בחברה הישראלית, וגורם נזק היום ליחס של החברה הישראלית לתורה וליהדות, וזה מה שאני בדיוק חושב עליו. הוא מחבל בתורת ישראל, הוא מחבל בעם ישראל, בחברה הישראלית, וגורם נזק היום ליחס של החברה הישראלית לתורה וליהדות. הלאה, נמשיך לקרוא לכם הכל מויקיפדיה. לא, אני לא ממציא שום דבר. עצרת שנערכה לאחר מצד הגאווה בירושלים, אוגוסט 2015, שבו נרצחה שירה בנקי, אמר לו, אף אחד, אף אחת, אסור לו לגור בארון, ארון זה מוות. זאת אומרת, לעודד אותם, תצאו, תקיעו את התינופת שלכם החוצה. אנחנו צריכים לדאוג שאף ילד או ילדה, נער או נערה, גבר או אישה, לא יפחד לגור בבית פתוח ומלא חום. זו אחריות שלנו בשם התורה, בשם אלוקי ישראל, בשם העם שמבקש לחיות כאן על פני האדמה הזו. שטות הבאה שלו. במרץ 2016, התבטא כנגד החלטה של ערוץ 20 לא לאפשר שידוריו של אחד, דוב אולבוין,
לא כל כך התאים להם בערוץ 20, ואז הוא כותב, בעלי הערוץ משקפים בענייני, בעיניי, יהדות חלולה של ספרי קודש ללא קדושה, של מעטפת חיצונית המתהדרת במורשת ומחללת את ערכי התורה הספוגה, באחריות קפדנית לכבוד האדם באשר הוא. זה שקר וחזב. עשינו שיעור שלם, אין שום עניין בתורה לכבד את הרשעים, חס ושלום. אין כזה דבר. הלא משנאיך השם ישנא ומתקוממך את כותת, הוא חולק על דוד המלך, הוא חולק על הרמב״ם, הוא חולק על הראשונים, חולק על כולם. תאהב את הרשעים, תביא את הרפורמים, תביא את הפרוצים, תביא את הבהמות, תאהב אותם. כי כבוד האדם וחירותו. הלאה. אוגוסט 2016, בעקבות פרסום סקר על התמיכה בנישואים אזרחיים, אמר שיהודים רבים בוחרים בנתיבי מילוט מהרבנות רק בגלל ששוללים מהם את אפשרות הבחירה. פתיחת המסלול החילופי של נישואים אזרחיים, זאת אומרת שאתה יכול להתחתן עם מי שאתה רוצה. תחתן עם גויה, תחתן עם עציץ, תחתן עם אתרוג, תחתן עם פלאפון, תחתן עם חתולים. בקיצור, להפוך פה את המדינה הזאת, מדינת ישראל, למדינת סדום, באישור המדינה, פתיחת המסלול החילופי ישחרר את ציר הלחץ הזה, ויחזיר הרבה צעירים יהודים לנישואים בדרכי אבותם. שמעתם? את השטות שלו? הלאה. כל זה, בלי לדבר על אותם רבבות שאינם יכולים להינשא ברבנות כלל, ושעבורם נישואים אזרחיים הם הכרח. כאילו אין מה לעשות, יש כאלה שהם לא יכולים, הם מתחתנים עם גויים, אז אין מה לעשות, בוא נפתח להם בשביל אותם החוטאים. עוד פעם, לטובת החוטאים. בינואר 2018 נוכח זמן קצר בחתונה של גבר, שעובד עמו והתחתן עם חברו לחיים, כדי לברך, שמעתם? הוא בא לברך את הפסוטה הזה. הוא נימק זאת בכך שהוא רואה ערך בזוגיות כשלעצמה. אף בין בני אותו המין, וכי הבדידות מגדילה את הסיכוי שיתאבדו. ממש דרך הרפורמים, שבאו וניסו להכניס את המוח המעוות שלהם לתורה ואמרו, זה לא מתאים לנו, זה לא מתאים לנו, זה לא מסתדר לי, זה לא מתאים לי, בואו נפרק את התורה, ומה שמתאים לי זה לשיר הללויה, הללויה, בזה כל התורה. ובכן, מוריי ורבותיי, בהמשך הוא גם נלחם נגד הרב מאיר כהנה, הוא השווה את החוקים שביקש הרב כהנה לקדם לחוקי נירנברג שקדמו לשואה, הוא הכריז שילחם נגד ההצבעה למפלגה המשותפת של עוצמה יהודית ביחד. בקיצור, הוא נלחם גם בעוצמה יהודית. ועוד ועוד, מי שרוצה לבוא ולקרוא את כל המקורות, שם יש, זה נמצא בוויקיפדיה. מוריי ורבותיי, עד כאן העניינים שכל מה שקראתי ואמרתי לכם מתוך ויקיפדיה. זה לא אני כתבתי, אפשר לבוא ולהיכנס, לראות את זה. מה אנחנו... אנשי התורה, האנשים המסורתיים שבאים ורוקדים עם הספר תורה ומנשקים את ספר התורה ויודעים שבתורה כתוב ואת זכר לא תשכב משכבי אישה ושאדם ששוכב עם הזכר סקילה. מה אנחנו צריכים לבוא ולהציג בפני העציץ הזה? ולמה אני קורא לו עציץ? כי הוא אפילו לא עץ, כי האדם עץ השדה. אדם הוא עץ, אבל אדם זה אחד שהוא מתנהג כאדם. אבל אתה עם כל ה... תורה שלך כביכול, באת וחיללת שם שמיים. אתה לא ראוי להיקרא אדם. אתה לא ראוי להיקרא יהודי, רב יהודי. כי אתה בא ואתה מציג את היהדות ואת התורה בתור יהדות המכילה המקבלת. זה היהדות הרפורמים. הרפורמים. היהדות של הרפורמים היא מקבלת את כולם. תבוא, תהיה סוטה, תהיה חרגול, תהיה עציץ. לא משנה מה תהיה, יקבלו אותך. התורה היא לא. התורה היא לא. התורה לא מקבלת את כולם. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, זה המשך המשנה. לכן, מוריי ורבותיי, כל אחד, כל אחת, בשעה שבאים וקוראים דברי הבל כאלו, דברי בלע כאלה, אסור להם לשתוק. חייבים לבוא ולמחות בדבר הכואב הזה מקרב הלב. אין לי עניין איתו, אני לא מכיר אותו, אני הכרתי, למדתי עם המשפחה שלו, עם הצעירים יותר, אני מכיר את המשפחה הרבנית, ועוד כל המשפחה הרבנית כולם נגדו. נגד דברי ההבל האלו, אפילו הבן דוד שלו, הבן דוד שלו, הדוד שלו, הרב ישראל מאיר לאו, הבן דוד, כולם נגדו. לכן אל תיקחו אותו בתור אחד שמציג את התורה. הוא מציג את עצמו, הוא ממציא דת חדשה, הוא רוצה להמציא כת חדשה, עם החיוך המתחנכן שלו לציבור שלו. ובכן, בוודאי, כל אדם שישמע לו סופו שירש גיהנום. אין כזה דבר לבוא ו... לעשות מהתורה מיקס. מה זה מיקס? משהו שאתה יודע מה? אני אבוא ויעשה כזה דבר, ייקח
איזה משהו שטוב לי, איזה בר כזה, איזה מתאבנים כאלה, פה ושם. אין כזה דבר על פי התורה. עד כאן השיעור. למי שיש שאלות, בבקשה. ובכן, שאלות, כמובן, השידור חי עבר בכל הרשת. בואו נראה את השאלות שלכם. ובכן, שאלות, שאלות, שאלות. טוב, יש פה הרבה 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 תגובות. אני לא אקרא את כולם, רק שאלות ענייניות בנושא הזה. ובכן, מוריי ורבותיי, אנחנו כאן עומדים לפני סיום. כל מי שיכול לבוא ולחזק את הבית פנימה, לשמור את הילדים, מוריי ורבותיי, תשמרו את הילדים, שלא יכניסו להם את הסטיות האלו לראש, שלא יכניסו להם את המחלות האלו, את תומות אומות העולם. בואו נקדש את עצמנו, בואו נטהר את עצמנו, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. כל הדברים הללו הם דברים שלמדנו מהגויים. בואו נקי את תומת הגויים. נבוא ונזכה כולנו לגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן. למי שיש שאלות, לסיום. ובכן, כאן יש הרבה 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 מתקוממים מהקהילה הזאת שבאו וראו את השיעור. יש אלפי אנשים שראו ברוך השם את השיעור הזה. גם מהקהילה וגם מכל הדברים האלו, מהקהילה, הם קוראים לעצמם קהילה הגאה, שהשם יעקור אותם וירפא אותם, מסכנים. יש כאלה באמת הם מסכנים. הם לא יודעים שיש מושג של אפשרות אחרת, והם לא מאמינים בתורה כי לא לימדו אותם. אבל שהקדוש ברוך הוא ירפא אותם ברפואה שלמה, רפואת עולמים. איי, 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 איי. הנה, יש כאן שאלה לגבי צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. השאלה ידועה, כל אדם שעושה טובה, שבעזרת השם יזכה גם לטובה. וגם מי שלא שומר שבת, לא שומר מצוות, שיש לו טוב, סוף העונש לבוא. הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק את החשבון איתך. מה מגיע לך, מה לא מגיע לך. לכן כל אחד ואחד, כל אחד ואחת, ילכו בדרך התורה. ובכן, בואו נראה פה. ובכן, אם יש כאן עוד הערות, עוד שאלות. או, שאלה, איך אתם מסבירים ששלושת אלפים מינים מהטבע נמשכים לאותו מין? נזרום איתך, נגיד. מה זה אומר? שאתה חיה? זה אומר שאתה ארנבת? זה אומר שאתה סוס? זה אומר שאתה פרה? אתה אומר, רגע, הפרה יש לה משיכה מין למין. הקואוף גם כך. אתה לא מבין שאתה שונה מבהמה? אתה לא מבין שאתה דרגה אחת מעל שיש לך את המחשבה ואת הבחירה להתגבר על תאוות? אתה לא מבין שאתה שונה? מה השאלה הזאת? ובכן, כל מי שיש לו שאלות, כל הטענות וכל המענות נולדו עם זה, כל הדברים הללו, זה רק אם בשעה שאנחנו לא לוקחים את אלוקים בתמונה, לא לוקחים שהתורה היא אמת, שלכל זה יש הוכחות. נוציא את הכל, ואז אין מה לעשות. אבל אם אתה יודע שהכל אמת,
כל התאוות, הן תאוות, אני לא אומר שאין משיכה, יש, יש, אבל אפשר להתגבר על זה, אפשר בוודאי להתגבר על זה. ובכן, מוריי ורבותיי, אנחנו נסיים בדבר אחד, בעניין הזה. תדעו לכם, כל רב שמנסה לעדן את התורה נגד מה שמקובל בספרים, כל אחד שמנסה להיראות נחמד מכל סיבה שהיא, במיוחד אם מנסה לשלוט בלב של האנשים על ידי התחנחנות והתחנפות, להתיר את האסור, אל תשמעו לו. תהיו צמודים לתורה, תהיו צמודים לספרים. אי אפשר לבוא ולהפוך את התורה מכיוון שיש כמה אנשים שקשה להם, שלא מתאים להם. נסיים בסיפור. פעם אחת הגיעו לרבי אייזל חריף. היה צדיק קודש קודשים. הגיעו אליו כמה אנשים מהזן הזה. אמרו לו, אם אתה לא משנה כמה דברים בתורה, אנחנו הולכים ומתנצרים. מתנצרים! חשבו, הרב יפחד. הרב יתיר להם. חשבו שהוא הרב לחיץ. כאילו הוא קטשופ. אמר להם הרב, תתנצרו, יהיה לי חלק יותר גדול בלוויתן. מול הרב, על מה אתה מדבר? מה להם תתנצרו, יהיה לי חלק יותר גדול בלוויתן. הרב, על מה אתה מדבר? אמר להם, אתם יודעים על מה אני מדבר? כתוב שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא עושה סעודה גדולה של כל הצדיקים, ובסעודה הזאת יהיה לוויתן. אני אקבל את החלק שלכם. אין כזה דבר לאיים. אם לא תתירו אז ככה. לכן מוריי ורבותיי, אחיי ואחותיי יקרים, בואו נשמור על עצמנו. נוסיף קדושה על קדושתנו. נלחם בכל התופעות ההזויות הללו. הם לא ממקום של אהבה, הם ממקום של תאווה, הם ממקום של סטייה, הם ממקום של השטן, של היצר הרע. ברוכים תהיו להשם ובשורות טובות. בשם השם נעשה ונצליח. שלום וברכה, צופים יקרים. יש לארגון בעזרת השם בשורות טובות, בשורות משמחות, אפליקציה חדשה, הרבה יותר זריזה, הרבה יותר קל לראות את השיעורים הקדושים של הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, הרב חיים כחלון, ועם הרבה חומר, הרבה קידוש השם, וחוץ מזה יש גם אפשרות לזכות את הרבים דרך האפליקציה עצמה, ללחוץ על שר, גם יש מקום בשביל שאלות ותשובות שיכולים לשאול דרך האפליקציה, ולקבל תשובה דרך האפליקציה מהרבנים עצמם, ואפשר לתרום, אפשר לזכות הרבים הרבה דרכים, בעזרת השם, תיהנו מהאפליקציה, ותזכו למצוות. כל טוב, ברכה והצלחה.